אני לא מוותר, אני לא מוותר, אני לא מוותר. אומרים לי מה לך עם מוזיקה של מיעוטים, שחורים, מזוינים, חמושים בעצבים, מסוממים, שונאים לבנים, יא גזענים, אני אומר להם מה יש? זו מוזיקת מחאה יש, בזעם זהה לך גם שמחה יש. ואין מקום טוב למחות בו מארץ האבות שבינינו כבר מזמן הפכה לארץ האובלות, כמו חמורידו בבלו בחלומות בספרדית, עכשיו עברית הבלעדית על הבמה החשמלית. ולגבי העניין עם השחורים בה, זה נכון ש-B.I.G ודרה וסנופר, אבל הרב כבר מזמן חצה עבר את הגבולות. יש לי בבית תקליטים מפריז, מגרמניה, ראפרים בהודו ובהולנד ובריטניה, ועכשיו סוף סוף גם פה מתחיל הסצנה, ואני לא מדבר על סצנה וגם לא שעה לבנות שיצאו לראות חיים במושבה ועכשיו רוצות לקחת חלק במהפכה, שכמוני מתרגשת, רועשת, כל עיר, כל ארץ, כל שכונה, כל יבשת. אנשים שהקהל פה לא בוגר, שרפ בישראל זה לילדים ולא יותר, אבל אני לא מוותר כי אני לא מהחנונים, לא מוותר ולא פוחד מהסיכונים, לא מוותר, לא מוותר, לא מוותר, לא מוותר. בגלל זה חברים לבנטינים מתאים לי, כי בא בן אדם אומר אני אוהב שאתם נשמעים לי ולא במשמעות עשו מה שאני אומר, אלא בקטע האוסול של ואחרי הניסיונות בחברות השונות שמשחקות איתך בקקה, משקשקות כמו שקלקה ותמיד כמו זונות, רק על כסף הן חושבות. החידוש מרנין מטריף את החושים, מוכן לתת את הראש בשביל כאלה אנשים, אבל הרווח הוא לא, כולו שלנו, גם הקהל הרחב מברך שהחיינו כי האמנו לזמן הזה. גרובים ירושלמי מסלי מה שהוא רוצה, עכשיו על כל לשון, כל אוזן, כל פה, ולסינגל הבא כל הרדיו מצפה. ואומרים האנשים שהקהל פה לא בוגר, שרפ בישראל זה לילדים ולא יותר, אבל אני לא מוותר כי אני לא מהחנונים, לא מוותר ולא פוחד מהסיכונים, לא מוותר, לא מוותר, לא מוותר, לא מוותר. כי אני לא מהחנונים, לא מוותר ולא פוחד מהסיכונים, לא מוותר, לא מוותר. אני לא מוותר כי אני לא מהחנונים, מפוצץ את המליזים כמו היו חצ'קונים, אני לא מוותר, לא מוותר. יש משהו שחשוב לומר לבוגרים ולנוער, מוזיקה ישראלית היא לא קסם, לא זוהר, לכל אחד מאיתנו יש עוד עבודה, יש שרמנים וברמן, יש עובד חברת שמירה, תשאיר בשבילנו זה לא ג'וב, זה שליחות, לא מוותרים על איכות, לא מתפשרים על מהות, פשוט סובנים את החלל שנוצר פה בגלל שישראל רחוקה 1000 שנות אור מחו"ל. מי שמתכחש מוזמן לצאת לטיול כמו וויד ג'יגי ג'יגי שנוסע למיימי לעוד ספר של גרמי, אני יושב בפאק, לא יכול לישון עכשיו כי אני חושב על להתחבב על לירון וקוואמי ואני אוכל טעם. ואומרים האנשים שהקהל פה לא בוגר, שרפ בישראל זה לילדים ולא יותר, אבל אני לא מוותר כי אני לא מהחנונים,